פשוט תדמיין שאתה עומד בשדה ענק של פרחים, שזורחים מתחת לשמש נעימה, ביום אביב. וכשאתה מוצא את הפרח האהוב עליך, אז פוף, הוא נובל לך בידיים. תנסה לדמיין את עצמך מחכה לגל של מים קרים, ביום קיץ חם, שיבוא אליך. אבל הוא מתנפץ לרסיסים של מים עוד לפני שהגיע אליך. תדמיין את, את המתנת יום הולדת שלך, שחיכית לה כל השנה. אבל המתנה הזאת מעולם לא הגיעה. תדמיין. תשמע, אני חושב שאני מתחיל להבין את תפיסת המציאות שלך. תפיסת המציאות שלי. נו. משלמים לך הרבה כסף בשביל שתבין את תפיסת המציאות שלי. הרבה פריירים משלמים לך בשביל להבין את תפיסת המציאות שלהם. כן, הלו. שלום, מדברת אמילי, עוצרת של התערוכה. תדבר איתך על התחרות שנרשמת. איי, כן. כן, אמילי, מה אני יכול לעזור לך? כן, רציתי לדעת איך מתקדם הציור. הציור, האמת שמתקדם ממש... מתקדם ממש טוב. האמת, אני כמעט סיימתי כבר. אני כבר כמעט סיימתי. יופי, מצוין, אנחנו ממש לחוצים פה, אני ממש אשמח עם זאת להיפגש איתך ולראות את הציור. לא, אני, האמת שאני אני ממש אשמח שזה להראות לך, רק תתקשרי אליי לפני כן, אוקיי? אין בעיה, קבענו, מעולה. בסדר, טוב, ביי. תראו מי יצא לי שוף אוויר. אני מקווה שאתה לא הורס לי פה את הדירה עם כל הצבעים והסיגריות, אה? לא, ויקטור, אני קצת בזמן האחרון לא כך מצייר. צר לי לשמוע. באמת, חבל, מוכשר אתה. תודה. חבל שלא מעריכים אותך יותר. תודה. דרך אגב, אני בחודש הקרוב הולך להעלות קצת את השכר דירה פה לכל הדיירים. מה? מקווה שאתה תהיה בסדר עם זה. לא, אני... אין לי מאיפה לשלם לך. בקושי לסיגריות אין לי כסף. וואלה.
תשמע, אני גם צריך לחיות ממשהו, אתה יודע. כן. יום טוב. יום טוב. ביי, ויקטור. תראה, אני מבין. אני מציע לך לחזור על החיים שלך. עזוב, אילן, אתה לא תבין את זה. אתה לא תבין כי אתה אף פעם לא איבד את הדבר כזה. אתה לא חווית את זה. אתה לא איבד את הדבר מהסוג הזה. נסה אותי. מה אכפת לך? נסה אותי. הרי ממילה אתה בא אליי. תגיד לי, אני רוצה בעצם להבין. מה היא הייתה בשבילך? היא הייתה בשבילי הכל. היא הייתה הצבע בשבילי. היא הייתה... מוזה, הייתה המוזה שלי. היא בזמנים שהיא הייתה איתי, אני לא עזבתי את הקנבס. באו לי רעיונות, ועוד רעיונות, ועוד רעיונות, ולא הפסיקו לי שטף של רעיונות. אני הרגשתי אותה כל הזמן איתי. וזה נתן לי המון. ופתאום ככה... תראה, אני רוצה להסביר לך, אבל אתה חייב לשנות דפוסי התנהגות. אתה... אתה יודע, אנחנו צריכים לראות את זה תהליכים רגשיים. אתה שומע אותי? תראה, בהתחלה זה תהליך שהוא בלתי מותנה. זה לא תלוי בך. אתה נכנס לך לראש, ובסוף, תאמין לי, זה יהפוך לתהליך מותנה אצלך. תסתכל עליי שאני מדבר אליך. מר מותנה, האוצר רוצה קצת ציור. אתה מבין? מותנה, לא מותנה. ביי. רגע, אני לא מכירה אותך מאיפשהו? אולי, אני בטוח מכירה אותך. אני ניקי, ואת? מריה. אז את מהכיתת אומנות? אני זוכרת את זה כאילו זה היה אתמול. זה מביך.
יודעת, המבטים. קשה להתעלם מיופי מיוחד כמו שלך. שוב המבט הזה, את רואה? לא כל יום פוגשים השראה. עזאזל. מה אתה רוצה ממני? תעזוב אותי, אני לא רוצה ללכת הביתה. בואי. אתה מכין לי. אתה לא רואה שהיא לא רוצה ללכת איתך? את פה? אני לא יכולה להכיל את זה יותר. מרגישה חנוכה. אני עוזבת. שם הכל נהרס, דוקטור מילה, אתה מבין? המוזה החליקה לי מבין הידיים ונפצה לי לרסיסים מול העיניים. לא מצאתי את מריה. תקשיב לי טוב, אלי. מי אתה חושב שאתה? ון גוך, דיחה ותו לא. אני מציע לך לחזור לחיים שלך. תלמד לשחרר אפילו בדברים קטנים, קטנים ממש קטנים. למשל, צא מהבית, צא מבית קפה. תחזור לשגרה. This is from Matilda. Yes, like Johnny Vince said, the breath I've taken has
from the